שלום לכולם. אני מתחבר לי, ההרצאה הראשונה של המושב הזה מתחברת דווקא מאוד יפה למה שאני עומד להציג. ניר תדהר דיבר על פלטפורמה ברשת חברתית קיימת, גוגל פלוס, ויפה מאוד, מאוד התרשמתי דרך אגב. ומה שאני רוצה להציג כאן זה פלטפורמה שנבנתה במיוחד כרשת חברתית לאנשי חינוך. זאת אומרת, לא משהו שמשמש במיוחד לאנשי חינוך. המדובר על, אני אדבר היום על הרשת החברתית שלובים, זו רשת מקצועית, חברתית מקצועית לאנשי חינוך. ונדבר קצת על מאפיינים שלה, במיוחד על למידה ושיתוף בשלובים, שזה מילה, הלמידה ושיתוף, הגעת למסקנה של מילה, לא אני הגעתי, אלא רבים אחרים אחריי, צירוף מאוד מאוד חזק, כפי שאנחנו יודעים. אנחנו לומדים טוב, תוך כדי שיתוף, אנחנו אוהבים לשתף מידע, בכלל השיתוף זה צורך כללי, לאו דווקא קשור ללמידה. ובכן, הרשת של מכון מופת שלובים הוקמה בסוף 2010. היא מונה כרגע 1,400 חברים בערך, כולם אנשים שעוסקים בחינוך לגווניו. אני אעבור על כמה מאפיינים של הרשת, ולאחר מכן אתן קצת דוגמאות ללמידה ושיתוף בשלובים. לקחתי כמה קבוצות, אני מקווה שיהיה לי מספיק זמן לדבר עליהן. אוקיי, אז על מה נדבר? דבר ראשון, אנחנו נציג את שלובים, כמו שאמרתי. כמה מילים על חזון הרשת. אחר מכן, מה יכולים לעשות אנשי חינוך בשלובים? כשאני מדבר על אנשי חינוך, אני מדבר על הספקטרום הרחב ביותר, ממורים, גננות ועד מרצים באוניברסיטאות, מנהלי בתי ספר. יש שם הרבה מנהלי בתי ספר היום, אפילו קבוצות של מנהלי בתי ספר. נדבר על הייחוד של שלובים, על כמה כלים עיקריים בתוך שלובים שמאפשרים שיתוף, למידה ושיתוף, ולאחר מכן, כמו שאמרתי, כמה דוגמאות שקיימות ללמידה ושיתוף. אז זאת שלובים, זה הדף הראשי של שלובים, כפי שמופיע נכון לעכשיו, או כמעט נכון לעכשיו. כמה דברים מרכזיים. אני לא אעבור על הכל, יש כאן הרבה דברים. החשובים ביותר בהם זה בלוגים. קפה שלובים זה סוג של מין מפגש חברתי, על עניינים לאו דווקא מחייבים של הוראה ולמידה. קבוצות, שזה אלמנט מרכיב חשוב בשלובים, עד היום נפתחו משהו כמו 104 קבוצות, כן, לא, 104 קבוצות. אירועים, קבצים, דפים, יש עוד, אני לא רוצה להיכנס. דפים זה משהו דמוי וויקי, כולם כאן יודעים מה זה וויקי, אני מקווה. כלי לעריכה של מסמכים באופן שיתופי. בואו נסתכל קצת על הזרם המרכזי, על מה שקורה כאן, זה נראה... יש המון דברים. יש לנו כאן בצד שמאל שלכם, אתם רואים, לא רואים את זה למטה, אבל יש את הזרם הכללי של כל האלמנטים שמצטרפים, הפריטים, הקבצים, החדשות, הכישורים, המרוני בלוג וכו'. בצד המרכזי, אתם רואים, יש בלוג מרכזי שתכף אני אדבר עליו, בלוגים האחרונים שהופיעו, ובצד הימני יש לכם דברים אחרים, כגון ענן תגים, קטגוריות, אני תכף אדבר עליהם. אולי אם יהיה זמן, יותר מאוחר, אני אכנס ממש לרשת ואראה לכם איך הדברים האלה בנויים. ובכן, אנחנו ראינו את שלובים כמקום מפגש ושיתוף לעוסקים ולמתעניינים בחינוך, כגון מורים, מדריכים, מרצים, מכשירי מורים. כמו שאתם מבינים, אני בכוונה הכנסתי את העניין הזה של מתעניינים, כי גם אם אני לא זה ולא זה, לא מורה ולא מדריך ולא פרופסור ולא,
ואני כן מתעניין בחינוך, כמובן שזה מיועד גם לי, ואכן יש מספר אנשים כאלה, חלקם מורים בגמלאות, מרצים בגמלאות, שכן חברים ברשת. כמה דברים על חזון הרשת. עדיין לא הגשמנו את הכל, אבל אנחנו בדרך, באיזשהו מקום באמצע. להוות מקום מפגש, לעוסקים בחינוך ובהכשרת מורים, זה דבר כמעט מובן מאליו שמצופה מרשת שכזאת. להוות קר להתפתחות מקצועית של עוסקים בחינוך. להוות כלי להתעדכנות מקצועית. כל הדברים האלה בעצם מתקיימים כבר. תמיכה מקצועית הדדית, גם זה מתקיים, אני אראה את זה, אני מקווה בדוגמאות שאני אראה לכם. עידוד של יוזמות חינוכיות ברמה הלאומית וברמה הבינלאומית. אז ברמה הבינלאומית עדיין אין לנו, אבל אני מקווה שבעתיד, כמה שיותר קרוב, כן יהיה. העצמה אישית של העוסקים בחינוך, מורים, מכשירי מורים ועוד. ועכשיו נעבור קצת למה באמת בפועל אפשר לעשות. דברים שאפשר לעשות בפועל כמובן קשורים לחזון, שהוא כפי שאמרתי כבר הולך וקורם עור וגידים בצורה די מסיבית. אז קודם כל ללמוד מאנשי חינוך אחרים, אנחנו רואים את זה בלי הפסק קורה ברשת. עכשיו, מורים, מרצים, מפרטי תוכניות לימודים, אנשים מבקשים מצות אחד מהשני, כישורים אחד מהשני, התייעצות עם עמיתים לאותו תחום מקצועי, אפשר להסתייע בכישורים המועלים לרשת, כמו בפייסבוק כמובן. אני אדבר גם כן על ההבדל בין זה לבין פייסבוק תכף, קצת סבלנות. שיתוף פעולה וידע בטיפול בסוגיות יומיומיות. דבר גם חשוב, להיחשף לאפשרויות של טכנולוגיית ווב 2, ללמידה לאורך כל החיים, להתעדכן בכלל בתחום, בנעשה בתחום החינוך, להצטרף לקבוצות עניין ולפתוח קבוצות עניין, ולהתעדכן על אירועים ולהתעדכן על אירועים. אני לא זוכר אם אתם לא שמתם לב, אבל אחד מהאייקונים הבולטים, המאפיינים הבולטים שם בסרגל העליון, זה אירועים. אני יכול להכניס מאוד בקלות פרטים על אירועים שהתקיימו, שעומדים להתקיים, ועוד. עכשיו, נשאלת השאלה, וגם ראינו את זה בהרצאה הראשונה, אז מה ההבדל, בשביל מה בונים רשת חברתית שמיועדת לתחום החינוך, שמיועדת לאנשי חינוך? קודם כל, עובדה שקיימות רשתות כאלה. אולי הגדולה בהם היא Classroom 2, שיש בה משהו, רשת בינלאומית לאנשי חינוך, שכוללת היום משהו כמו 60,000, 65,000 איש מכל רחבי העולם. שימו לב שאנחנו במצב לגמרי לא רע ביחס אליהם. אנחנו מונים 1,400, אבל אם תביאו בחשבון שבדוברי עברית יש משהו בסדר גודל של 10 מיליון, ודוברי אנגלית, אני מעריך, משהו בלשון המעטה, נגיד, 1.5 מיליארד, אז יש לנו בערך פי 150 יותר דוברי אנגלית, כך שלפי החישוב הזה אנחנו במצב די טוב, פרופורציונית לעברית. אז מה הייחוד של שלובים? קודם כל, קהל היעד וההתמקדות בו. אנחנו בנינו באמת את שלובים, ככה שתתאפר במיוחד לאנשי קהיליית החינוך. שלובים פונה ובנויה לקהל העוסקים בחינוך והמתעניינים בו ומתמקדת בו, באותו קהל. דבר נוסף שמיוחד, כשיש לנו את פייסבוק או גוגל פלוס או רשתות חברתיות אחרות שהן כבר היום, אפשר להגיד כבר היסטוריה, כמו מייספייס, שכבר כמעט לא קיימת, אנחנו מדברים על קהל מאוד מאוד רחב. בעצם מדובר על כל הקהל האפשרי. הרשתות האלה גם משמשות בעיקר לצרכים בידוריים, משפחתיים. המוקד הוא לא העניין החינוכי, אלא החינוך נשאר, נכנס כאן כעוד איזה מין דבר, כעוד איזושהי נישה. אנחנו בנינו ובונים, ממשיכים לבנות את הרשת תוך התמקדות בקהל של אנשי החינוך. דבר נוסף,
קראתי לזה שילוב בין הפתוח לבין המוכוון. רשת חברתית היא דבר פתוח. גם הרשת הזאת דבר פתוח, כמובן. כל אחד עושה בה, בתנאי שהוא עוסק בתחום החינוך, עושה בה מה שהוא רוצה. אני לעתים, לצערי, נאלץ להתערב ולהוריד הקרים ולהוריד תלמידים שנרשמו לשם ועשו כל מיני, אמרו כל מיני דברים. אבל בעיקרון היא, אם אתה איש חינוך או איש שמתעניין בתחום החינוך, היא פתוחה. אלא מה? יש כאן גם את האלמנט המוכוון. למה אני קורא אלמנט מוכוון? למשל, יש מנהל פדגוגי שעושה פעולות של ליקוט, הנחיה ברמת התכנים. יש בלוג מרכזי שמדי, נגיד שבועיים, משהו כזה, מתפרסם איזשהו מאמרון בלוג מרכזי, שבו אני סוקר או מגמות שמתרחשות ברשת, או מתייחס לסוגיות בתחום החינוך, כמו למשל המבחנים הבינלאומיים, כמו למשל הנושא של למידה במרחבים מקוונים ודברים מהסוג הזה. הדברים לא חייבים להיות קשורים דווקא לתחום החינוך המקוון, כן? תיוג. דבר שאין ברשתות חברתיות שאני מכיר, כלליות, זאת אומרת לא בפייסבוק, לא בגוגל פלוס, מייספייס העתיק בוודאי שלא, אנחנו גם, בוא נגיד ככה, התיוג קיים, אבל בצורה אחרת בפייסבוק. אם אני שם תגית על תמונה למשל, התגיות של כל חברי הרשת לא יצברו. כאן, התג שאני נותן לפריט מידע, למשל כתבתי בלוג או העליתי קישור, או העליתי סרטון וידאו בתחום החינוך או משהו אחר, אני מתייג אותו בצורה מאוד קלה, והתגים האלה של כל חברי הרשת שמתייגים נאספים למין ענן תגים כאלה, כזה, שאני יכול דרכו גם לאתר את המידע. יש איזו חשיבות עצומה באיתור מידע. למשל, אם אתם תיכנסו, ואני מקווה שאנחנו ניכנס, אני מקווה שזה לא רמז, כן? משהו. אני אנסה להיכנס לך ולראות את ענן התגים של שלובים, אתם תראו המון תגים, חלקם גדולים, חלקם קטנים, בהתאם לכמות התיוגים של אותו תגית, אותה תגית. ואני, אפילו אני עושה בזה שימוש לחיפוש מאמרים, פריטים, לצרכים שונים, כמו למשל כתיבת מאמר או משהו אחר. דבר נוסף שהוא ייחודי לה, זה התאמה של כלי הרשת לקהל העוסקים בחינוך. אנחנו התאמנו את הכלים כך שבאמת יהיו ייחודיים לעניין הזה של אנשי חינוך. דוגמה, אנשי חינוך, אם אני איש חינוך ורוצה לתת את הפרסומים, נגיד אני מרצה או מכשיר מורים או מורה, או תחום העיסוק שלי, תחומי הוראה שלי, כל הדברים האלה אני יכול לעדכן אותם בתוך הפרופיל שלי. ולמה זה חשוב? אנשים, חברי הרשת שירצו להתחבר לאנשים מסוגם, יוכלו לחפש אותם בדיוק על פי התגיות האלה. אם אני מחפש, אני בא מתחום הפיזיקה, אם אני רוצה מישהו מתחום הפיזיקה, אני אקיש פיזיקה, הוראת המדעים, כנ"ל, ואני אמצא את כל הפריטים שרלוונטיים, כולל קבוצות, כולל קישורים, כולל מאמרונים, אנחנו קוראים לו פוסטים בשם מאמרונים וכולי. עכשיו, אני רציתי להגיד דבר נוסף, שהוא לא אפשרי ברשתות חברתיות שאני מכיר. אני לא יכול למשל לעבוד עם דפים, מה שנקרא וויקי. העבודה עם קבצים היום זה משהו שהוא חדש, יש אותו בפייסבוק, נכון? אני יכול לעלות קובץ, אבל אני לא יכול לתייג אותו ולהגיע אליו אחר כך. ועוד ועוד דברים שאני כרגע לא רוצה להיכנס אליהם, אבל הם לא קיימים שם. עכשיו, נוסף לזה, אני רוצה לדבר על כך שברשת חברתית כמו פייסבוק, קיימות פרסומות, הקהל עצמו הוא קהל גדול מאוד, נכון שאני יכול להקים גם קבוצה בפייסבוק, אבל תמיד אני רואה בשוליים הפרעות מכל הצדדים בנושאים שהם כלליים. לעומת הרשת הזאת שהיא נקייה לחלוטין לצורכי חינוך. אז כמה כלים
עיקריים, יש הרבה כלים, שמאפשרים למידה ושיתוף. אחד מהכלים זה בלוגים, כמובן. דרך אגב, בלוגים אין ברשתות החברתיות אחרות, אתה יכול לכתוב פוסט קצר, אתה לא יכול לפוסט הזה לכתוב טקסט ולהפוך נגיד מילה למילה חמה, או לצרף תמונות ברצף בצורה מסודרת כמו שניתן כאן, או לצרף קובץ בתוך הפוסט עצמו, זה אי אפשר. כאן יש את האפשרות הזאת, הבלוג הוא מאוד מגוון. אפשרויות הבלוג. כמובן שכל משתמש יש לו בלוג אישי, אבל גם אם אני פותח קבוצה או אני שותף בקבוצה, יש שם בלוג קבוצתי, יש שם אפשור של בלוג קבוצתי, שבו הקבוצה כולה יכולה להעלות דברים ביחד. כלי נוסף זה העלאות של קישורים. אוקיי, זה לא דבר חדש, יש אותו בפייסבוק, יש אותו בגוגל פלוס וכו', אבל שוב אני מדבר על עניין התיוג. אני יכול לתייג את זה, ולאחר מכן להחזר מידע באמצעות ענן התגים, או מישהו אחר יכול להחזר מידע ולהגיע גם לקישורים. קבוצות. הקבוצות, יש בהם הרבה מאוד אפשרויות, הרבה כלים בתוך הקבוצה, שמאפשרות לי לעשות בעצם מגוון עצום של דברים, וכמובן עם הגדרות רחבות, מהגדרה שהיא פרטית לחלוטין, זאת אומרת, חברי הקבוצה רואים אך ורק את עצמם, ועד ציבורי, שזה לא רק חברי הרשת, אלא כל האינטרנט. פונקציית דיוק, דיברתי, אז אני לא ארחיב. דפים, שוב אמרתי, כלי דמוי וויקי, אני יכול לערוך ביחד בתוך קבוצה, מסמך, כלשהו, ולהחליט אם אני גם אם מאפשר לאחרים לערוך, לאחרים רק לצפות וכו'. אני רוצה, אף פעם זה לא יעזור תמיד, אף פעם לא נשאר זמן. כמה דוגמאות. ביקטתי כמה דוגמאות מתוך הקבוצות, מתוך הפריטים שנמצאים. הפעם התמקדתי בקבוצות לדוגמאות ללמידה ושיתוף בשלובים. מה שאתם רואים כאן זה איזה מין אוסף נבחר או לא נבחר של אייקונים של כמה קבוצות שקיימות בשלובים. אחת הקבוצות הפעילות ביותר בשלובים זה קבוצה שנקראת בשם קליטת תלמידים עולים. זו קבוצה בעצם שהבטחה ביוזמתה של מורה בשם ויקי, שהיא מורה שעוסקת בקליטת תלמידים עולים. הקבוצה הזאת מיועדת לאנשי חינוך שעוסקים, כמו שאתם רואים, בקליטת תלמידים עולים. זה יכול להיות מורים, מגשרים, מדריכים, בנות שירות, מורות חיילות ועוד ועוד. מה קורה שם? אחד מהדברים שקורים שם, קורים שם הרבה דברים, אבל אחד מהדברים שקורים שם, זה שיתוף פעולה בנושא החגים ובנושא לימוד שקשורים לסוגיית הקליטה של תלמידים עולים. יוצרת הקבוצה בעצם באה מתוך איזושהי בעיה, הייתה לה איזושהי בעיה, היה לה צורך. מורים שמנחים תלמידים עולים, בדרך כלל יש אחד בבית ספר, אף פעם לא יותר, או לא יודע, בדרך כלל זה לא יותר. אז היא מתארת את הבעיה הזאת שלה, שהיא הרגישה בודדה לחלוטין, אין לה עם מי להתייעץ. למשל, מורה שהוא נמצא בתחום המדעים, יש לו צוות שלו, לא יודע, 5, 6, 10, תלוי מה גודל בית הספר. למורה שהתפקיד שלו הוא קליטת תלמידים עולים, אין בדרך כלל איש. ולכן, מזה עלה הצורך. עכשיו, הצורך עלה מהרבה צרכים, תת צרכים, כן? שהיו קשורים לצורך הזה, למשל, חומרי לימוד מתאימים, מה עושים, אם מתקלים בבעיות מסוימת, אם תלמידים עולים. היא מספרת, אני מכיר מכאן, על היעדר חומרי לימוד מספקים להוראת תלמידים עולים, ועל התלבטותה איך ומה ללמד את התלמידים. ועלה בה הצורך באמת לקיים שיח בנושא בין מורים לתלמידים. היא התחברה לשלובים, במשך כמה חודשים לא עשתה כלום, ואז היא עלה בדעתה להקים קבוצה. הקימה קבוצה, והיום היא אחת הקבוצות הגדולות ביותר ברשת, משהו בסדר גודל של 90 חברים מכל רחבי הארץ, ומשתפים פעולה ביניהם.
אז חלק, כמו שבכל, קורה בכל סיטואציה חברתית, חלק מחברי הקבוצה מסתפקים רק בשימוש בחומרים, שואבים חומרים, מגיבים לפעמים. חלק יוצרים או מחפשים חומרים מתאימים ופשוט משתפים אותם בתוך הקבוצה, בתוך שלובים בעצם. עכשיו, מאחר שהקבוצה הזאת הגדירה אותה כקבוצה פתוחה, אז כולם יכולים לראות את החומרים ברגע שהם מועלים. לקחתי דוגמה אחת לפעילות בקבוצה, יש הרבה, אבל אחת הדוגמאות, אני חושב, הכי מרגשות, הכי כואבות, הכי, לא יודע, שדיברו אליי, זה היה הנושא של דיון על שיעור הילדים המתאבדים, לא עלינו, כן, בקרב האוכלוסיות של העולים, שבאמת מסתבר שהיא גבוהה בהרבה מהממוצע באוכלוסייה, והוא עלה צורך להתמודד עם המצב, אז היא העלתה נושא לדיון, והיו תגובות מאוד מעניינות, מרגשות, כואבות, קראו לזה איך שאתם רוצים. ואחד ה... יש לי עוד קצת? לא, טוב, בסדר, אז אני אעבור הלאה. קבוצה אחרת, גם אחת הגדולות, קבוצה של דוד אפולק. דוד אפולק העביר השתלמויות באזור חיפה, כמה קורסים, עשרות משתלמים, והיא ניהלה שם בעצם, הייתי אומר, אני לא יודע, אני חושב שאת רוב הקורס והדרך הרשת. ואני אסיים רק בזה, יסודות הפיזיקה, דוקטור אולג'אן גולדשטיין, אחת המרצה במכללת קיי, שהשתמשה בשלובים לפתיחת קבוצה, לניהול למידה, חלק מהלמידה עם הסטודנטים שלה. זהו. תודה רבה. תודה.